בעזרת השם, היום נלמד אחד מהנקודות, העניינים העמוקים ביותר שיש בכל החומש, שעל זה, על העניין הזה אמר רבנו אריה הקדוש, שכמה שנחקור ונתבונן בדבר הזה, לא נוכל להבין את זה עד לאמת לאמיתה, רק לעתיד לבוא. אבל כל מה שאנחנו עוסקים בזה, זה גם אמת, רק שזה לא ההבנה השלמה של הדברים. וזו השאלה, מה היה חטא אדם הראשון? זה ההתחלת בעצם כל התורה, כל הבריאה, כל ההשתלשלות של כל מה שקורה, זה מתחיל הכל מחטא אדם הראשון. והשאלה הידועה ששואלים על זה, שהרי כשאדם הראשון נברא, לא היה לו יצר הרע. כל היצר הרע נכנס באדם רק אחרי שהוא חטא. לפני זה לא היה לו יצר הרע. ואם לא היה לו יצר הרע, איך הוא הגיע למצב שהוא עבר על מצוות השם? מה פתאום, מדוע הוא עשה, איך הגיע מצב שהאדם הראשון עושה דבר כנגד רצון השם? אנחנו היום יש לנו בעיה, אנחנו נלחמים, מתמודדים עם היצר הרע שיש בתוכנו. אבל האדם הראשון לפני החטא לא היה יצר הרע שבתוכו. אז מה בכלל, איך בכלל הגיע מצב שהאדם הראשון, הקדוש ברוך הוא אמר לו, מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, ובכל אופן הוא קם ואכל מעץ הדעת, אדם וחווה. ובפרט שהזכרנו בשבוע שעבר, שהאדם הראשון כשהוא נברא, הוא נברא במדרגה רוחנית מאוד גבוהה. הרבנו ארי כותב שהאדם היה במדרגה שנקראת, אנחנו לא מבינים את זה, רק אנחנו נגיד איך, מה זה נקרא. האדם הראשון היה במדרגה של חוכמה דעולם האצילות, וחווה הייתה בבינה של עולם האצילות. ועל זה כתוב במפרשים שלא לא משה בנבואה ולא שלמה בחוכמה לא הגיעו למדרגת אדם וחווה שהיה לפני החטא. אם כך, שהיו כל כך בעלי מדרגה רוחנית כל כך גבוהה, וראו כל כך הרבה דברים, והבינו והשיגו, וראו מסוף העולם ועד קצהו, עם כל זה, איך יכול להיות הגיע מצב שהם עשו דבר כנגד רצון הקדוש ברוך הוא? כשהתורה מספרת לנו, כשהתורה מספרת לנו על חטא אדם הראשון, אז היא מספרת לנו, מן הסתם, כולנו יודעים, בכלליות, את ההשתלשלות, הקדוש ברוך אמר להם, מעץ הדעת טוב ורע לא תאכלו, הנחש פיתה אותה וכן הלאה. אבל צריך לדעת שהסיפורים של התורה, כשאנחנו לומדים אותם אך ורק מתוך החומש, מתוך התורה שבכתב, הם מאוד מאוד חסרים. מדוע הם מאוד חסרים? כי באמת הקדוש ברוך הוא נתן לנו שתי תורות, או יותר נכון שני רובדים לתורה, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. בלי התורה שבעל פה, בלי מה שמשה רבנו קיבל מהר סיני, תודה, והשיגו החכמים בנבואה ובחוכמה במשך הדורות, אז ההבנה שלנו של התורה היא מאוד מאוד שטחית וחלקית. אי אפשר להבין באמת את התורה בלי כל מה שקיבלנו במסורת מהתורה שבעל פה. והיום אנחנו נתבונן קצת להבין את כל עניין חטא אדם הראשון בהבנה והתבוננות הרבה הרבה יותר עמוקה ממה שאנחנו רגילים לקרוא את זה בתורה. המקור של הדברים, זה זוהר הקדוש בכמה מקומות, אבל בעיקר בפרשת נוח, פרשת לך לך, כתבי רבנו ארי בכמה מקומות שהוא מתאר את זה, ויש אחד מגדולי המקובלים שהיה לפני כ-150 שנה, הזכרנו אותו קצת בעבר, הסבא של הרב אלישיב, שכתב סדרת ספרים שנקראת לשם שבוע והחלמה, והוא מסכם ומעריך את כל דברי הזוהר ורבנו ארי, כדי להביא אותנו להבנה מה היה חטא אדם הראשון. אז כמו שאמרנו, אנחנו נתבונן עכשיו במהלך שמסכם הלשם, ותוספת של עוד כמה מפרשים, אבל היסוד, הדרך, זה הדרך שהלשם מסביר. הלשם מסביר, מתחיל להסביר לנו וללמד אותנו כמה וכמה יסודות מאוד עמוקים בדבר הזה. כמו שאמרנו, הכל דבריו, הוא מביא לכל דבר ודבר, הוא מביא את המקור, שעיקר המקורות שלו זה הזוהר והרבנו ארי. אומר הלשם, בשעה שאדם הראשון נברא, הוא מתחיל בעצם משאלה. שאלה הראשונה שהוא שואל, אומר הלשם, החז"ל אמרו שבנחש היו, בנחש שפיתה ודיבר עם חווה, היו כוחות הסמ"ם. כוח הסמ"ם היה רוכב, זה נקרא רוכב על הנחש, הכוונה הוא התלבש בנחש. שואל הלשם שאלה, הרי כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם,
הוא ברא את העולם עם כוחות קדושה וכוחות תאומה, אבל לא היה שום קשר בין הקדושה לתאומה. התאומה הייתה מופרדת לגמרי מכוחות הקדושה. כביכול, לכביכול, בלשון משל, היה לה את העולם שלה. עולם אחר לגמרי, לא קשור בכלל לקדושה. שואל הלשם שאלה, מי התיר לנחש להיכנס לגן עדן? לנחש לא היה רשות. הנחש הוא מכוחות הסמך, מכוחות התאומה. אין רשות, לנחש אין בכלל רשות להיכנס לתוך גן עדן. מי התיר לו בכלל להיכנס לגן עדן? זו השאלה שמתחיל הלשם בהתבוננות, בלימוד של הסוגיה הזאת. הוא הסביר, ואז הוא מתחיל להסביר כמה וכמה נקודות מאוד עמוקות. כמו שאמרנו, שהקדוש ברוך הוא ברא את עיקר הבריאה, תכלית הבריאה כמובן, זה עולמות הקדושה. זה עולמות של התענוג, של דבקות וקשר עם הקדוש ברוך הוא. אבל בשביל הניסיון ובשביל הבחירה, הקדוש ברוך הוא גם ברא כוחות של תאומה. הכוחות של התאומה היו נפרדים לגמרי, ולא היה להם שום קשר לגן עדן. הם היו רחוקים כביכול, זה לא מרחק פיזי. כוונה, אין להם שום קשר לגן עדן. בכוחות התאומה, אומר הלשם על פי דברי הזוהר הקדוש, יש שבע היכלות. מה זה שבע היכלות? אנחנו לא יודעים בדיוק מה זה. רק אנחנו יודעים שזה שבע מדרגות, שבע מדרגות, כל אחת יותר חזקה, יותר קשה מהמדרגה הקודמת, שיש שבע מדרגות שנקראים שבע היכלות של התאומה. וכשאדם הראשון נברא, אדם הראשון נברא ידע את כל סודות הבריאה מראשיתם ועד אחריתם. והוא ידע שיש את השבע היכלות של התאומה. אומר הלשם בשם הזוהר הקדוש, שכמו שנראה בהמשך שזה יסוד מאוד גדול, זה הזוהר בפרשת נוח ופרשת לך לך. הזוהר הקדוש אומר, אדם הראשון ידע שיש את שבע היכלות התאומה. אין לו שום קשר איתם. הוא לא מכיר אותם, הם לא מושכים אותו, הם לא מפתים אותו, אין לו שום... אין לו עכשיו איזה נטייה לתאומה, אין לו עכשיו איזה יצרה שדוחף אותו לשם. אבל אומר הלשם, אדם הראשון מרצונו ומבחירתו ירד לברר את שבע היכלות התאומה. אנחנו צריכים להבין מה זה המושג לברר את שבע היכלות התאומה. ופה אומר הלשם נקודה מאוד חשובה, לא היה על אדם הראשון איסור לעשות את הדבר הזה. מה הקדוש ברוך הוא אסר עליו? הקדוש ברוך הוא אסר עליו לאכול מעץ הדעת עוברה. אבל הוא לא אסר עליו להתבונן בכוחות הרע, בכוחות התאומה. אדם הראשון, אומר הלשם בשם הזוהר, ירד להתבונן בכוחות התאומה. מה זה נקרא להתבונן? זה כמו שיש, מספרים לנו שיש איזה דבר מאוד מאוד לא טוב באיזשהו מקום בעולם, ויש איזה מאמר שכתוב עליו. אז אנחנו לוקחים את המאמר וקוראים את זה במאמר. כשאדם קורא במאמר על משהו לא טוב שנמצא מאוד מאוד רחוק ממנו, זה עדיין לא מחבר אותו באיזושהי התחברות חזקה עם הדבר הזה, כי עדיין הוא רק קורא על הדבר הזה, הוא עדיין לא חווה את הדבר. משל הדבר שמובא בספרים, שיש מדרגות של התחברות עם הרע. יש, אנחנו נגיד את זה בדרך משל, יש פה עוגת קצפת. העוגה הזאת היא, זה אחת העוגות הכי טובות בעולם. אבל היה איש יהודי שאף פעם עוד לא אכל מהעוגה הזאת, אז הוא לא מכיר את הטעם של העוגה הזאת. עדיין אין לו את חוויית התענוג של העוגה הזאת. עכשיו, שהוא מתחיל, הוא שמע על ההוגה. זה שהוא שמע על ההוגה, זה כבר יש איזו התקשרות מסוימת עם ההוגה. זה כבר בחינה של התקשרות. לאחר מכן, יש עוד מדרגה של התקשרות. הוא רואה את ההוגה. אחרי שהוא רואה את ההוגה, הוא כבר מכיר אותה יותר. אבל עדיין הוא לא חווה את ההוגה. שימו לב, הוא מתחיל להתחבר עם ההוגה, אבל עדיין הוא לא חווה את ההוגה. מתי הוא יחווה את חוויית ההוגה? מתי הוא יחווה את חוויית ההוגה? ברגע שהוא יאכל את ההוגה. זאת אומרת, יש פה שלוש מדרגות. מדרגה ראשונה, הוא שמע שיש כזאת הוגה. בשמיעה, זה כבר יכול לעורר אותו, בתוכו איזשהו בחינה של רצון, אבל עדיין זה רחוק, הוא רק שמע. הבחינה השנייה, כשהוא כבר ראה את ההוגה. יש לה כבר צורה יפה, לכל מאכל, יש לו את הצורות שלו. אבל המדרגה השלישית זה, כשהוא אכל מההוגה. ואנחנו מבינים, שההתחברות של אדם עם ההוגה זה לפי מעשיו. בשמיעה זה התחברות קלה, בראייה זה כבר עוד תוספת. כשאדם אוכל את ההוגה כבר מתחבר עם ההוגה, הוא כבר מתחיל לחשוב עליה, מתחיל לחשוק בה. הכל זה משל של התחברות האדם עם כוחות הרע, עם כוחות התאומה. כשאדם לא יודע מהם בכלל, בשעה שאדם לא יודע מהם בכלל, הם בוודאי לא מפתים אותו. הוא בכלל לא יודע שיש כזה דבר. אדם שמעולם לא ראה אתר באינטרנט, האינטרנט לא מעניין אותו. הוא עוד לא חווה, אין לו שום קשר עם המקום הזה. הוא לא מתחבר עם המקום הזה. כשמספרים לו שיש כזה דבר, זה כבר התחלת חיבור.
כשהוא רואה את זה, שלפני שהוא חווה את הדבר, רק רואה את זה, זה עוד רמת דרגת חיבור. כשהוא חווה כבר את החוויה, אם זה באכילה, זה אכילה. אם זה בצפייה באיזה סרט, אז זה לראות את הסרט. בכל דבר ודבר יש את המעשה שבו האדם כבר מכניס לתוכו את עצם הדבר. אומר הלשם, זה הסוד של חטא אדם הראשון. אדם הראשון ידע בידיעה שיש את שבע יכלות הטומאה. והוא מעצמו ומבחירתו ירד להתבונן בשבע יכלות הטומאה. מדוע שהוא ירד? למה שהוא יעשה כזה דבר? מה עכשיו, אתה עכשיו נמצא בגן עדן. בגן עדן לא חסר שום דבר. זה, אנחנו לא יודעים את זה, אבל מובטח לנו שבגן עדן לא חסר לאדם שום דבר. זה לא כמו בעולם הזה. בעולם הזה יש לו מרצדס 2014, אז הם מוציאים את ה-2015, אז הוא מוצא את ה-2015. אבל זה פה בעולם הזה. בגן עדן אין חסרונות. הכל שלם, הכל טוב, המקום הכי נפלא שיכול להיות בבריאה. לא חסר לאדם הראשון שום דבר. זה מציאות שאנחנו מפה לא יכולים להבין את זה, אבל אין בזה שום חסרונות. למה האדם הראשון צריך ללכת בכלל להתבונן בזה? אין עליו איסור, כדאי בכל לא אסר עליו להתבונן בכוחות הטומאה. אומר הלשם, באמת אדם הראשון ירד להתבונן בשבע יכלות הטומאה. ומדוע הוא ירד להתבונן? אז אומר הלשם יסוד מאוד גדול. אדם הראשון עשה את זה לשם שמיים. מה לשם שמיים שהיה אצל אדם הראשון שהוא עשה את זה? אומר הלשם, כתוב בזוהר הקדוש בפרשת בו. הזוהר אומר שם יסוד מאוד גדול. מהי שלמות האמונה? שכאן שואל הזוהר הקדוש, מהי שלמות האמונה? אומר הזוהר, שלמות האמונה שאדם יודע את הטוב, שאדם יודע את הרע, הוא משיב את עצמו אל הטוב. פירוש הדבר, כשאדם יודע ממהות הרע, או חווה את חוויית הרע, הוא יודע מה זה הרע, הוא יודע מה זה כוחות הטומאה, ואף על פי כן, הוא אומר, אחרי שהוא יודע מה זה הרע, אף על פי כן הוא פונה את עצמו מהרע ובוחר בטוב, אומר הזוהר הקדוש, וזה נקרא שלמות האמונה. כמובן, הלשם שם מדגיש מאוד, ואף אדם, הקדוש ברוך הוא לא מבקש מאף אדם ללכת להכיר את הרע כדי לחזור אל הטוב. לא מבקשים את זה מאיתנו. ומה שגם בדור שלנו לא צריך לבקש את זה מאיתנו, כי ברוך השם לכל אחד יש מספיק חוויות כבר ברע. אז אנחנו כבר יצאנו ידי חובה, שאף אחד לא יגיד, ואחר אני אעשה רע כדי להיות בשלמות האמונה. מספיק כבר מה שעשית עד היום. מה שכל אחד מאיתנו עשה עד היום זה כבר מספיק. לא צריך יותר. אבל על כל פנים, אומר הזוהר הקדוש, שזה נקרא שלמות האמונה. אומר הלשם, גם אדם הראשון ידע את זה. אדם הראשון ידע ששלמות האמונה זה להכיר את הטוב, להכיר את הרע ולבחור בטוב. ולכן הוא ירד לברר את היכלות הטומאה. מה זה הבחינה הזאת של ללכת לברר את היכלות הטומאה? זה לא חס ושלום לעשות איזושהי עבירה, לא איזה חס ושלום לפגום במשהו, אלא ללכת ללמוד להכיר אותם בהתבוננות שכלית בלבד, ללכת להתבונן בהם. אומר הלשם בשם הזוהר הקדוש, זה הזוהר בפרשת נוח. אומר הלשם, שש היכלות ראשונות שהאדם הראשון נכנס אליהם, בירר אותם בשלמות. למד להכיר את הטוב ואת הרע, ראה את הרע, למד את דרכי הרע ומאס בדרכי הרע. בחר לגמרי בטוב, בלי שום התחברות ובלי שום התקשרות עם הרע. אבל כשהוא הגיע להיכל השביעי, וההיכל השביעי נקרא נוגבה דתאומה רבה. וברוך השם שנזכה לא להכיר את המקום הזה, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לעולם לא להכיר את המקום הזה, אבל כל עומק הפיתויים של היצר הרע, בכל הבחינות שיכולות להיות בעולם, בתאוות, בסמים, בכל מיני הבחינות שיש בעולם, בעבודה זרה, הכל נמצא במקום הזה. זה שם המקום הכי מסוכן. ההיכל השביעי שנקרא נוגבה דתאומה רבה. אומר הזוהר הקדוש, כשאדם הראשון נכנס למקום הזה לברר אותו, כל מה שקרה לאדם הראשון זה היה כחוט השערה, נקודה מאוד מאוד דקה. הוא בוודאי עמד שם ואמר אין עוד מלבדו, ובחר בקדוש ברוך הוא, ועשה שם תפילות וכוונות וייחודים לבטל את המקום הזה, ואף על פי כן, כחוט השערה, היה לאדם הראשון התחברות והתקשרות עם המקום הזה. איזשהו עניין היה לו שם. הזוהר אומר, מה זה הדבר הזה? שקרון חושים לדק מאוד. מה זה שקרון חושים? כשאדם מקבל תענוג גדול, אז דעתו מתבלבלת עליו. זה סוד השכרות. זה מה שכתוב. זה הזוהר אומר, מכיוון שנוח טעה באותה טעות של אדם הראשון, לכן כתוב, והשקר והתגל. מה שהוא נטע כרם, כתוב שנוח יצא מהטבע. מיד הוא נטע כרם,
ושתה משחת ענבים, ושתה מן היין והשתכר. כל זה היה תוך שעתיים. בתוך שעתיים מצא גפן, שתל אותה, הסמ"ם עזר לו שזה יצמח מהר, צמח מהר ענבים, מהר שחת אותם, תוך שעתיים כבר שתה מן היין. מה קרה לו? אומר הזוהר הקדוש, נוח, איש צדיק תמים בדורותיו, עכשיו כל האנושות הולכת לצאת מנוח. כל מה שיש לו עכשיו לעשות זה עכשיו ללכת להשתכר. זה הדבר היחידי שחסר לנוח ביום הראשון שהוא יוצא מן הטבע. אומר הזוהר, זו שאלה שהזוהר הקדוש שואל. אומר הזוהר הקדוש, מה זה הכרם שהוא נטע? אותו אחד שנכנס אדם הראשון, נכנס גם נוח לברר. הוא רצה לתקן את מה שאדם הראשון רצה לתקן. וכמו שאדם טעה בזה, גם נוח טעה בדבר הזה. ואז יש בזה, ואז אומר הזוהר הקדוש, שחרון חושים לרגע אחד. רגע אחד. הרגע הזה, שזה נקודה דקה מאוד, שגרמה כבר לאיזושהי התחברות של אדם הראשון עם הטומאה, ועלה שמדגיש מאוד ואומר, אדם הראשון לא הבחין בזה, הוא לא שם לב. לפעמים לאדם יש יצר רע שהוא דק, הוא רוחני, אדם לא מבחין בו, ביצר הרע הזה. וכך קרה גם אצל אדם הראשון. אדם הראשון לא הבחין בדבר הזה. ולכן כבר הוא קיבל איזושהי התחברות עם כוחות הטומאה. אומר הלשן דבר נורא, מההתחברות הזאת הנחש קיבל את הרשות להיכנס לגן עדן. כי כל דבר שיהודי מתחבר עם הטומאה, כל התחברות של האדם היהודי עם הטומאה, נותנת רשות לטומאה להיכנס למקום יותר גבוה ברוחניות. כי אין לו רשות, לנחש, לסמך מהם, ליצרה, אין רשות מצד עצמו לעלות בסולם. הוא לא יכול לעלות בסולם. מה הוא עושה? שאדם יהודי נופל אליו, נופל לדרכיו, מזה הוא מקבל את הרשות. לכן היצרה רודף אחרי יהודי יותר מאשר כל העולם כולו. וכמו שהגמרא אומרת, ואחרי תלמידי חכמים יותר מכולם. מדוע? מכיוון שכל העליות שלו זה בכוח האדם היהודי. אז עלה שמחדש בזה חידוש מאוד גדול. כל הרשות של הנחש להיכנס לגן עדן, זה הכל התחיל מהנקודה שאדם הראשון כבר נכנס להתבוננות הזאת. אדם אמר לחווה, את חווה, אל תרדי לברר את הבירורים האלה. אני כבר רואה בשורשי הנשמות שאישה היא קלה דעת, אל תיכנסי לברר את המקומות האלה. אל תדאגי, אני אכנס לברר את זה. עכשיו צריך לדעת שאחר כך שהנחש נכנס לגן עדן, אז הוא כבר, תכף אנחנו נראה מה הוא עשה עם חווה. הוא התחיל עם חווה וגם פיתה את שניהם. אבל התחיל עם דרך חווה. היום הרבה פעמים בבעיות של שלום בית, אנחנו הולכים לבעיות של שלום בית, אז הבעל אומר, מה אני אעשה? אני אשם? תראה איזה אישה הקדוש ברוך הוא נתן לי. אמרתי לו, כן, כמו הדב הראשון. גם הדב הראשון אמר, האישה אשר נתת עבדי. אז קודם כל מאשימים את הקדוש ברוך הוא, ואחר כך את האישה. כל הבלגן שיש פה זה את השמה. אבל מפה לומדים דבר מוסר מאוד מאוד גדול. אם האישה טועה, שים לב, תתחיל להתבונן איפה אתה היית בדקות. כך היה אצל אדם הראשון. גם אדם הראשון, כל האפשרות בכלל שהנחש יבוא ויפתה את חווה בעניין של האכילה של עץ הדעת טוב ורע, הכל התחיל מזה שהוא בעצמו ירד לברר את היכלות הטומאה. אם הוא לא היה יורד, אז אדם הראשון, אז הנחש לא היה מקבל רשות להיכנס לתוך גן עדן. ואז כשהוא כבר טעה בטעות הדקה הזאת, והנחש קיבל את הרשות להיכנס לגן עדן, איך זה הצטייר בתוך אדם הראשון? אדם הראשון, המחשבות שלו לא היו מבולבלות, אחרי שהוא נכנס לשם, הוא עדיין נשאר בכל הקדושה שלו, הוא לא ירד ממדרגתו ומקדושתו, אבל מה כן קרה? קרה בדקות גדולה מאוד, שאדם הראשון בעצמו לא הבחין בה, זה עלה שמדגיש את זה, הוא בעצמו לא הבחין בזה, הוא כבר לא נקי לגמרי מהתחברות עם הכוחות הטומאה. יש בחינה אצל כל אדם, נראה בהמשך, שמחטא אדם הראשון לכל אדם יש איזשהו רצון, אפילו לצדיקים גדולים מאוד, רק יחידים בדורות זכו לברר גם את הנקודה הזאת, אבל אפילו לצדיקים גדולים מאוד, לכל אדם יש רצון דק פנימי להתחבר עם כוחות הטומאה. ואיפה זה נמשך? למה יש את זה לבני אדם? הכל נמשך מאותו כניסה של אדם הראשון לברר את השבע היכלות. אנחנו התולדות של אדם הראשון, לכן זה קיים בתוכנו. אדם הראשון שלא הבחין בזה, ואז הנחש הגיע והתחיל להיכנס איתם בסברות עמוקות מאוד מאוד. צריך לדעת מה זה היה. ההסתכלות זה גרם לאיזשהו רצון דק, לבחינה של רצון דק, בנפש אדם הראשון כבר להתחבר עם הטומאה. כשזה קרה, הנחש קיבל רשות להיכנס לגן עדן,
ואז הנחש נכנס עם חווה, ואחר כך דרך חווה גם עם אדם, בטענות עמוקות מאוד מאוד, האם נכון לאכול מצדת או לא לאכול מצדת. לכאורה, איך הוא יכול בכלל לבלבל אותם? הרי הקדוש ברוך הוא אמר עליהם, הוא מעץ הדעת טוב ורע, לא תאכלו ממנו. הוא אמר להם מפירוש, אדם הראשון אם הוא נשאר בקדושתו, בחוכמתו, בדעתו, איך היצר עכשיו יכול לבלבל אותו? להגיד לו, אתה כדאי שתעשה עבירה. אבל התורה מעידה לנו, התורה נותנת לנו עדות, והתורה זה תורת אמת. אז התורה היא כמו שני עדים, לא כמו עד אחד. זה כמו אין ספור עדים. אין סוף עדים. והתורה אומרת לנו, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. מה כוח הנחש? שימו לב, בהתחלה הוא יצר את הקשר הדק של הרצון. עכשיו הוא נכנס לעוד שלב של התחברות עם האדם, עם אדם וחווה. באיזה רובד הוא נכנס עכשיו? עכשיו ברמה של טוען וניתן. טוען וניתן? שיחה. בוא נתחיל לדבר. הנחש פונה אליי, הוא מעודד את חווה, בואי תתחילי לדבר איתי. יש לי, את חושבת שאני לא מבין? את יודעת איזה השגות יש לי? אני יכול לספר לך סודות הבריאה. והנחש עכשיו מתחיל לשכנע את חווה שלפי האמת, לפי האמת, היא צריכה לאכול מעץ הדעת טוב ורע. וגם אדם, גם אדם וגם חווה הם צריכים לאכול מעץ הדעת טוב ורע. אדם וחווה צריכים לאכול מעץ הדעת טוב ורע? איך הנחש יכול לשכנע אותם בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר עליהם, הוא מעץ הדעת טוב ורע, לא תאכלו ממנו. אבל בוא נתבונן בשיחה שיש בין הנחש לחווה. הנחש אומר לחווה, מה הוא אומר לה? יודע אלוהים כי ביום אוכלכם ממנו ונפקחו עיניכם והייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. אומר להם, תשמעו, הנחש אומר עכשיו לחווה, וצריך לזכור, כל זה היא מעבירה לאדם, וכמו שהיא מקבלת את זה, גם אדם מקבל את זה. אז אדם וחווה מקבלים את הטענה הזאת. אתם תאכלו מעץ הדעת, אומר לה הנחש לחווה, תדעי לך, אני אומר לכם, אתם תהיו כאלוהים, יודעי טוב ורע. מה זה אם הייתם כאלוקים? מה הכוונה? מה הכוונה להגיד, הייתם כאלוקים? אז רשי מפרש את החומש, רשי אומר לנו, הפירוש הזה של רשי בפסוק הזה, זה הרשי הכי קשה בתורה, להבין אותו. מה רשי אומר? עכשיו הנחש מסביר להם למה הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתאכלו מעץ הדעת. אתם רוצים לשמוע למה הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתאכלו מעץ הדעת? תשמעו, ככה רשי אומר. כל אומן שונא את בני אמונתו. סנדלר, נגר, יש לו, נגריה פה, מישהו יבוא לפתוח לידו לנגריה, הוא יקנה בו. כלל, חזל אומרים, אומן מקנה בבני אמונתו. הקדוש ברוך הוא אומן. אם תאכלו מעץ הדעת, טוב ורע, הוא מקנה בכם. מה זה שייך עכשיו לקינה, לאומן? אומר רשי, שהקדוש ברוך הוא בא לברוא את העולם, אתם יודעים איך הוא ברא את העולם? כך אומר להם הנחש, הוא אכל מעץ הדעת טוב ורע וברא את העולם. אז כל האומנות שלו לברוא את העולם זה שעל ידי שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע. אם אתם תאכלו מעץ הדעת טוב ורע, אתם תהיו בעלי אומנות כמוהו. איזה מין דבר זה? איזה מין טענה זאת? ולא רק זה, והייתם כאלוקים, מה זה הייתם כאלוקים? הרי הקדוש ברוך הוא בורא את כל העולמות, נכון? הוא בורא עולמות. הקדוש ברוך הוא בורא עולמות. אם תאכלו מעץ הדעת טוב ורע, רש"י אומר, גם הנחש אמר להם, גם אתם תהיו בורא עולמות. מישהו שמע כזה דבר? זה יכול להיות כזה דבר? שעכשיו אדם וחווה, שמכירים את כל סודות הבריאה, מראשיתם ועד אחריתם, בא הנחש עכשיו לבלבל אותם בכאלה, לכאורה זה כאלה שטויות, אתם תאכלו מעץ הדעת טוב ורע, תבראו עולמות. אבל, כמו שאמרנו, הנחש חכם מאוד, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. מה הכוונה בורא עולמות? מה הנחש אמר להם? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם מידה של הסתרה והעלמה. אם אתם תאכלו מעץ הדעת טוב ורע, תגבירו מאוד את ההסתרה והעלמה שיש בכל העולמות. נגביר את ההסתרה? נו, אז אדרבה, לכן הוא אמר לנו לא לאכול, כדי לא להגביר את ההסתרה ואת העלמה. אומר להם הנחש, כן, אתם אומרים כך, אבל תדעו לכם, ובאמת, באמת תכלית הבריאה זה שאדם ירד לתוך הסתרה והעלמה, ויעבוד את הקדוש ברוך הוא מתוך ההסתרה והעלמה, ואם אתם תאכלו מעץ הדעת טוב ורע, תבראו עוד הסתרות ועוד העלמות, וזה באמת רצונו של הקדוש ברוך הוא. אבל אם זה רצונו של הקדוש ברוך הוא, למה הוא לא, אז שיצווה אלינו לאכול מעץ הדעת טוב ורע? למה הוא אמר לנו לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע? אומר להם הנחש, שיחה שכתוב בספר שיחות הר"ן. הנחש כבר לוקח פה תורות של רבנו. מה אומר להם הנחש? אומר, זה מסירות נפש. לאכול מעץ הדעת טוב ורע, לרדת לתוך הסתרת פנים, זה מסירות נפש. אז אומר רבי נחמן, אין מצבים על מסירות נפש. לא אומרים לבן אדם, תעשה מסירות נפש. מסירות נפש זה צריך להיות אדם שיש לו התעוררות מתוך עצמו.
אם יש התעוררות מתוך עצמו לעשות מסירות נפש, תעשה. אבל אי אפשר להגיד לך, תעשה מסירות נפש. הקדוש ברוך הוא לא ציווה לכם על מסירות נפש. אתם רוצים לדעת מה הדעת האמיתית? מה באמת הוא רוצה? באמת הוא רוצה שאתם תרדו לכל הבירורים האלה, ותזכו לברוא עולמות, תברו הסתרות פנים והעלמות, ואז תוכלו לעבוד אותו ממקום יותר נמוך. אז יותר, זה יותר נאמנות ויותר גילוי של אמונה, וזה באמת מה שהוא רוצה ממכם. וזה, את זה קיבלו אדם וחווה. את הטענה הזאת, לכן הם אכלו מעץ הדעת טוב ורע. וכדי הם אכלו, אכילתם הייתה לשם שמיים. הם לא התכוונו לעשות בזה עבירה. ואומר הלשם פה חידוש מאוד גדול. הוא אומר, גם שהם אכלו מעץ הדעת טוב ורע, מכיוון שפה באמת הם התכוונו, גם בשלב הראשון, שזה היה התבוננות, גם בשלב השני שזה אכילה, עדיין היו יכולים לתקן את זה בגן עדן, למנוע את הגירוש מגן עדן, למנוע את המיטה, שלא יגזר עליהם הגזרה של המיטה, והיו יכולים להישאר עדיין בגן עדן. אבל אחרי שאדם מקבל התחברות דקה של השלב הראשון, כבר יש לו כוח, כבר יש לו איזה רצון אל הרע, ואחרי שהוא מתחיל להיכנס בסברות, בשכל של היצר הרע, פה כבר הנחש כבר הרבה יותר עוצמתי ותקיף איתו. ולכן באה הנפילה השלישית. אומר הלשם, אם אדם הראשון באותו רגע, ככה כתוב בלשם, אם באותו רגע האדם הראשון היה אומר, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים שבכל הדורות, ובפרט עם רבי נחמן מברסלב, מיד היה רץ לעשות שעה התבודדות בגן עדן, וצועק לשם, השם, אתה יודע, אכלתי בעץ הדעת טוב ורע, תעזור לי, היה מתקן את זה ביום הבריאה, ביום שהוא חתם, שעה התבודדות היה מתקן את זה. הלשם כותב את זה, שהוא יכול לתקן את זה. אבל כשאדם כבר מתחיל להתחבר עם היצר הרע, אז זה כמו לפתח חטאת רובץ, ומתחיל להיכנס פנימה. הוא אומר, ובא אז השלב השלישי. השלב השלישי זה כבר עוד שלב, ואז אדם הראשון כבר התבלבל בכל כוחות הרע, ומה הוא עשה? הוא בא על חווה במציאות של איסור. אסור היה לו לבוא, זה היה לפני כניסת שבת, הוא בא על חווה, וזה היה הפגם השלישי. מה שהוא בא על חווה באיסור, זה היה השלב השלישי, ועל זה נגזר כבר כל הגזרה. על זה נגזר כבר הגירוש מגן עדן, והששת אלפים שנה שאנחנו צריכים לתקן את זה. זה כך מסביר הלשם בתמצית. זה התחלת ההסבר שלו לכל עניין של חטא אדם הראשון. אומר רבי צדוק הכהן, על פי היסוד הזה, הוא אומר, ועל כן, כל זה, כל השלוש נקודות האלה, התבוננות, שזה התקשרות דקה עם היצרה, כבר חוכמות היצרה שבתוכנו, שזה עץ הדעת טוב ורע, והתאווה עצמה, התאווה הגשמית עצמה, שזה הבחינה השלישית, זה נמצא עכשיו בכל אדם ואדם. כל אדם יש לו את השלוש נקודות האלה לתקן. כל העבודה שלנו בעולם הזה זה לתקן את השלוש נקודות האלה. מדוע? מכיוון שכולנו היינו כלולים באדם הראשון, ובעומק הדבר לא רק שהיינו כלולים באדם הראשון, אלא כל אדם גם ביקש, כל אדם אכל מעץ הדעת טוב ורע כפי כמה שהוא רצה. היה שם הבחירה חופשית. מי שרצה לאכול הרבה, אז אכל הרבה. מי שרצה לפגום הרבה אחר כך, פגם הרבה. מי שרצה קצת, קצת. והיו כאלה נשמות שאמרו, לא רוצה שום דבר מזה. עוד לפני שאדם הראשון נכנס בכלל לברר, ברחו מהאדם הראשון. זה נקרא, זה כתוב בשאר הגלגולים, זה נקרא הנשמות שנקראות הזיער העילה. סוד הזיער העילה, הנשמות האלה, אחר כך קיבלו על עצמם לבוא לעולם כדי לעזור לנו להגיע לתיקון שלנו. אבל עכשיו, אנחנו לא הנשמות של הזיער העילה, זה ודאי, מי שנמצא פה ודאי לא מהזיער העילה, הפגרה פה לא בשיעור, בחולון. הנשמות של הזיער העילה לא הגיעו לחולון. לגוש דן, סליחה, לא לבית חולון. לא הגיעו ספק אולי בדור שלנו, אולי יש. אבל בכל אופן, אז עכשיו כל אדם צריך לתקן את השלוש בחינות האלה. מה התיקון של השלוש בחינות האלה? אני רואה נקודה נקודה. הנקודה, הכוונה שהנקודה שמתחיל התיקון בה, זה קודם כל לתקן מלמטה למעלה. קודם כל זה התאוות הגשמיות. מה זה נקרא תיקון התאוות הגשמיות? ודאי זה לא יום אחד של עבודה, זה הרבה שנים של עבודה לתקן את התאוות הגשמיות, בפרט בדור שלנו, שבהמשך אנחנו נראה שהדור שלנו התחייב לרדת לעומק, עומק הבירורים של התאוות הגשמיות, ויש לזה סיבות עמוקות. ואדרבה, מפה תצמח, דווקא מפה תצמח הגאולה. אבל אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות שלנו לברר את התאוות הגשמיות.
התאוות הגשמיות נמצאות בכל אחד מאיתנו. באנו עם השלוש נקודות האלה במתנה לעולם הזה. יש לנו את הנקודה הדקה, יש לנו גם עץ הדעת, שזה בלבול הדעת, ויש לנו את התאווה הגשמית. העבודה שלנו בעבודה הגשמית, על א' ב', היסוד של העבודה, בעניין כל התאוות הגשמיות, שבעיקר זה אכילה ושתייה והתאווה הידועה, זה הדבר הראשון, היסוד הוא להשתדל, לעשות מסירות נפש, לעשות כל דבר ודבר על פי התורה. ברגע שאדם, אפילו שאדם עדיין לא נקי מהתאווה, אבל הוא כבר חי על פי התורה, כבר זה נקרא גדרים של קדושה. עצם העובדה שאדם מקיים את ההלכה, הוא עדיין לא נקי. אדם חי על פי התורה, אבל הוא אוכל בתאווה וכן הלאה. אבל עם כל זה, זה כבר נקרא גדר של קדושה. זה רבנו אומר בלקוטי מוהר"ן, שזה כבר נקרא גדר של קדושה. כמובן שעם הזמן, עם ההתחזקות וההתקרבות של האדם, וכמה שאדם זוכה ללמוד ולהתפלל ולעשות מצוות ולעסוק בחסדים, ושאדם עובד על עצמו, אז לאט לאט האדם זוכה יותר ויותר לקדש את עצמו במותר לו. זה כבר עבודה שחז"ל אומרים, קדש את עצמך במותר לך. יש בזה בוודאי עבודה גדולה מאוד, ויש במשך הדורות הרבה צדיקים זכו לצאת לגמרי מהתאוות הגשמיות. אף על פי שלפעמים זה נדמה שאי אפשר לצאת מהתאוות הגשמיות, אבל צריך לדעת, מהתאוות הגשמיות כל אדם יכול לצאת. ובוודאי שמוטלת לנו ההשתדלות, העבודה להשתדל לצאת מזה, ודאי שמוטל עלינו. אחד הדברים זה, עצם ההתקרבות לצדיק, זה כבר מתחיל להכניס את האדם במהלך הזה, של העבודה והמלחמה כנגד התאוות הגשמיות. אבל אחר כך יש לנו את העבודה, שאנחנו אומרים אחר כך, זה לא שאדם גומר את כל התאוות הגשמיות, אז הוא מגיע לנקודה השנייה, זה לא. זה הולך ביחד, השלוש נקודות האלה מתבררות ביחד. לאחר מכן יש את העבודה, שנקראת עבודה של עץ הדעת טוב ורע. מה זה העבודה של עץ הדעת טוב ורע? הדעת, מאז שאדם וחווה אכלו, הדעת מעורבבת מטוב ורע. כל המחשבות שלנו, יש בהם אמת וטוב, יש בהם שקר ורע. המחשבות שלנו מבולבלות, הן מעורבבות ביחד. לכן זה נקרא, זה מה שהקדוש ברוך הוא, כך הוא קרא לעץ. איך הוא קרא לו? עץ הדעת טוב ורע. שהדעת, הוא אמר לאדם הראשון, שהאדם אוכל מזה, הדעת שלו מתערבבת בטוב ורע. אז עכשיו הדעת שלנו מעורבבת מטוב ורע. איך אנחנו זוכים לגלות את הרע שיש בתוך הדעת שלנו, ולדחות את השקר ואת הרע החוצה? כי זה אשרי מי שזוכה לזה, שהדעת שלו אמיתית, אז הוא יודע להסתכל בכל דבר ודבר במבט אמיתי. איך אדם זוכה לברר את זה? אז היסוד הראשון זה אנחנו צריכים לדעת. מה מברר לנו את הדעת? התורה מבררת לנו את הדעת. כל דבר שאדם לומד בתורה, אדם לומד חומש, אדם לומד גמרא, אדם לומד הלכה, אדם לומד זוהר, ספרי חסידות, מוסר. ברגע שאנחנו לומדים משהו מהתורה, עצם הלימוד, אפילו שאנחנו לא מכוונים כרגע לבירור הדעת שלנו, עצם הלימוד עצמו עושה בירור של עץ הדעת עוברה. פירוש הדבר מתחיל להראות לנו, הלימוד התורה מתחיל להראות לנו לאט לאט, מתחיל להראות לנו מה טוב, מה רע, מה אמת ומה שקר. לכן זה עניין גדול מאוד שאדם ילמד לפי יכולתו, אחד המרבה ואחד הממית, אבל כל אחד לפי המצב שהמציאות שלו. כי הבירור של הטוב והאמת זה לאו דווקא בריבוי הלימוד. מי שזוכה לזה, ודאי שזה מעלה גדולה, אבל זה לאו דווקא בריבוי הלימוד. כשאדם עושה מה שביכולתו, אז הלימוד הזה יברר בתוכו, יברר בתוכו. אבל עדיין, גם לימוד התורה עדיין לא מברר, יכול להיות מצב, וזה בדרך כלל ודאי אצלנו זה קורה, זה עדיין לא מברר בשלימות את הטוב מהרע ואת האמת מן השקר. מדוע? כי גם בתוך התורה עצמה יש עוד רובדים ויש לבושים שהיצר הרע יכול להיכנס בתוך זה ולבלבל אותנו גם בתוך לימוד התורה. ועל זה חז"ל אמרו, שאדם זכה, התורה נעשית לו סם חיים. לא זכה, התורה נעשית לו סם המוות. פירוש הדבר שגם בלימוד התורה אדם יכול לטעות. אם כך, מה נעשה? מה העצה כנגד זה? אז אומר, זה אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, בהלכות בשר וחלב בהלכה א', אומר רבי נתן, אמת שהתורה מבררת, עצם הלימוד של התורה זה כלי וזה אור וזה כוח גדול מאוד לברר את האמת ואת הטוב, אבל זה עדיין לא מספיק. אומר רבי נתן, כשאנחנו זוכים ללמוד את התורה של הצדיק האמת,
שצדיק האמת זה הצדיקים יחידי הדורות, שזכו לגלות את התורה, את הפנימיות של התורה בניקיות ובזכות, בלי הרבוב של היצר הרע, שאנחנו זוכים ללמוד את התורה הזאת, זה עצמו עוזר לנו בכל דרכנו לברר את הטוב מהרע. ברגע שאנחנו זוכים ללמוד ולברר את ללמוד את התורה של הצדיק, הכוונה לאט לאט להתחיל להתבונן, להתחיל להתבונן בעיניים שהצדיק מתבונן. זה כמו שהיום אומרים, יש תוכנות, מחליפים תוכנות במחשב. אנחנו עושים החלפת תוכנות, אנחנו מוצאים את התוכנה שלנו, לאט לאט מתחילים להכניס את התוכנה של הצדיק האמת לתוכנו. ככל שזוכים לקבל בתוכנו, שאנחנו זוכים לקבל בתוכנו יותר את הדעת של הצדיק, ללמוד להסתכל על החיים, על מה שעובר עלינו, מה שעובר בכלליות, על החברים שלנו, על המשפחה שלנו, שאנחנו מתחילים יותר להסתכל על הדברים בעיניים של הצדיק, זה עיקר בירור עץ הדעת עובר. ויש משל על הדבר הזה, שעכשיו היצר רע יושב בצד אחד של הראש, כי זה עץ הדעת טוב ורע. ואיפה עץ הדעת עכשיו נמצא? עץ הדעת עכשיו נמצא בתוכנו. כי אחרי שאדם אכל מעץ הדעת טוב ורע, אז כל העץ הדעת נכנס פנימה. לכן אומרים הרופאים שיש גזע המוח. מה זה גזע המוח? אתם יודעים מה זה גזע המוח? זה הגזע של עץ הדעת טוב ורע, שנכנס לתוכנו. ולכן יש מוח שמאלי ומוח ימני. הסמך מהם יושב במוח השמאלי, הצדיק יושב במוח הימני, וכל היום יש ויכוחים בין הצדיק לבין הסמך מהם שיושב בתוכנו. ככל שאנחנו זוכים יותר להתחבר עם התורה של הצדיק, אז זה עוזר לנו לברר את הטעויות ואת השקרים שהיצר מטעה אותם. אומר רבנו בתורה הראשונה בליקוטי מוהר"ן, רבנו אומר שיש בחינות של היצר הרע שמן הסתם כולנו יודעים, כולנו מבינים. אם פלוני הלך והרג מישהו ברחוב בגלל שהוא לא מצא חן בעיניו, אבל אנחנו מבינים שזה שקר וזרע. אף אחד לא צריך להגיד לנו תורה שלמה שזה שקר וזרע. יש דברים שברורים לנו שזה שקר ושזרע. אבל רבנו אומר בתורה א' בליקוטי מוהר"ן, שיש בחינה של היצר הרע שמתלבש בתוך סברות, בתוך מצוות, בתוך דברי תורה. הוא בא אלינו לפעמים מלובש בתוך דברי תורה, בתוך סברות של תורה. את היצר הרע הזה מאוד מאוד קשה לברר אותו, ובפרט שיש לו הרבה מדרגות בבחינה הזאת. לברר את היצר הרע שמתלבש בתוך מצוות ובתוך תורה, זה מאוד מאוד קשה לברר. ובעוונותינו הרבים יצא לנו לשמוע כמה וכמה פעמים אנשים שהאמינו שכל הגן עדן שלהם תלוי בזה שהם יחלקו ויבזו מישהו, שידברו לשון הרע על מישהו. היה להם כזאת סברה שכל התיקון שלהם תלוי שידברו על איזה יהודי לשון הרע ויבזו אותו. מדוע? כי הוא בכלל לא יהודי, זה ספק אם הוא יהודי, לא בדקו לפעמים בודקים 10 דורות אחורנית, יש כאלה שצריך לבדוק 10 דורות אחורנית, לא בדקו את הסבא של הסבא של הסבא שלו, בכלל מאיפה הוא בא, וכן הלאה, ואז האדם פתאום יש לו סברות, שעל זה ודאי צריך לבזות אותו, לחלוק עליו ולדבר עליו לשון הרע. זה נקרא יצר רע שמתלבש, בתוך דברי תורה. מאוד קשה לברר את זה, כי זה מדמה, זה דמיונות דקים מאוד, ועל ידי שאנחנו לומדים את התורה של הצדיק, על ידי זה רבנו בעצמו עוזר לנו. אם זה בדרך הלימוד התורה, אם זה בדרך סוד שהנשמה של הצדיק מסייעת, מתעברת ומסייעת, לאט לאט האדם יותר ויותר לומד לברר את האמת ואת השקר, את הטוב והרע בבחינת עץ הדעת טוב ורע. וכל זה, עץ הדעת זה המחשבות שנמצאות בתוכנו. אחד הדברים, בעבר הזכרנו את הנקודה הזאת, זה נקודה מאוד מאוד יסודית. הדבר הזה זה נקודה מאוד יסודית. זה נרמז, זה הזוהר, ועוד ספרים קדושים כותבים את זה על פרשת נוח, על עניין העורב. העורב, כתוב שנוח שילח את העורב מן התיבה. שילח אותו מהתיבה. שואל, יש ספר שנקרא דן ידין, שאחד מגדולי המקובלים, אחרי רבנו הארי, והוא שואל את השאלה, מי זה סוד העורב? העורב הזה, נוח שילח אותו, גירש אותו מהתיבה. מדוע נוח גירש את העורב מן התיבה? כותב בספר דן ידין שנוח ראה לכל דבר ודבר יש שורש רוחני. הוא ראה את השורש הרוחני של העורב. מה השורש הרוחני של העורב? קליפת אדום. קליפת עשיו ואדום, שזה הגלות האחרונה של עם ישראל, זה הכל נמצא בסוד העורב. על ידי שנוח גירש את העורב מן התיבה, אומר בספר דן ידין, הוא כיוון בזה להחליש את כוחו של את כוח קליפת אדום בגלות האחרונה שבה אנחנו עוברים.
נוח ראה למרחוק, הוא היה נביא, הוא ראה דברים מאוד עמוקים. אז על, בגלל זה הוא גירש את העורב. אז העורב בעצם מרמז על קליפת אדום. זה הפירוש שכתוב בספר דן ידין. בזוהר הקדוש כתוב פירוש אחר לגמרי. מה כתוב בזוהר הקדוש? מי הוא העורב? דע דוד המלך. סוד דוד המלך זה העורב. העורב, מה נוח עשה? נוח גירש את העורב מהטבעה. העורב חזר. נוח לא רצה להכניס אותו לטבעה, גירש אותו. אף וחזר. אז כל עוד לא גירשו אותו, הסתובב סביב הטבעה. כבר לא נכנס יותר לטבעה, רק הסתובב סביב. אחר כך, כשנוח ראה אותו שם, מה הוא היה יוצא? יוצא ומגרש אותו, עושה איזה תנועות, מגרש אותו, אף, בורח, חוזר, מסתובב. וכל מה מגרשים אותו. הוא אומר, הזוהר הקדוש, זה סוד דוד המלך. זה דוד המלך? קודם כל, יש פה כמה שאלות. א', הרי אמרנו, בספר דן ידין כתוב שזה בכלל מרמז על כוח תומה, אדום. אז מה זה קשור לדוד המלך? ואם זה דוד המלך, אז למה גירשו אותו? אז אומר הזוהר הקדוש דבר נורא. הוא אומר, וסודו של דוד המלך היה, כל ימי חייו להיות מגורש. כל הזמן גירשו אותו. מה זה הגירוש הזה? דוד המלך היה האדם הכי לא מצליח בחיים. הוא היה האדם עם הכישלונות הכי גדולים. כל הזמן היו רודפים אותו. מבחוץ ומבפנים. ולא רק מבחוץ, שרודפים אותו ורוצים להרוג אותו את דוד המלך. עד מתי? עד פטירתו. עד שהוא כבר היה מלך, ברוך השם, היה מלך, הקים את מלכותו, הבן שלו קם עליו. מורדים אליו מבפנים, מבית. אבל יותר מזה, הזוהר הקדוש אומר, ויותר מכל זה, היצר רע שלו. כמה היצר רע שלו רדף אותו. איזה מלחמות היה לדוד המלך עם היצר רע. אז אומר הזוהר הקדוש, דוד המלך היה בבחינת מגורש. כל הזמן מגרשים אותו. אז דוד המלך כבר אמר, הוא אמר דוד המלך, טוב להסתופף בעלי השם מלדור בעלי רשע. טוב להסתופף בבית השם מלדור בעלי רשע. שימו לב ללשון. שאומר על בית השם, מה הוא אומר? טוב להסתופף בבית השם. כשהוא מדבר על בעלי רשע, הוא אומר לדור. למה בעלי רשע אומר לדור ובבית השם הוא אומר להסתופף? דוד המלך אומר, אני כבר, מה הקשר שלי עם בית השם? רק להסתופף. מה זה להסתופף? זה סף הבית. אני רק יכולתי להגיע לסף הבית. אף פעם לא נתנו לי להיכנס פנימה. אני המגורש, אף פעם לא נותנים לי להיכנס לתוך הטבע. רציתי ללמוד, כל הזמן עושים לי בלבולים. כל דבר שאני רוצה לעשות בקדושה, זורקים אותי מהקדושה הזאת. אז מה אני רוצה? אני רוצה רק להיות על הסף, תנו לי להיות על הסף, אבל גם על הסף לא נותנים לי, הרבה פעמים מגרשים אותי. פתאום אומרים עליי בלבולים, שולחים אותי לכל מיני רודפים אחריי, תמיד היה נרדף, היצרה, בכל הבחינות. אז דוד המלך אמר, השם, תן לי לפחות להסתופף בבית השם, תן לי להגיע רק לפתח של הבית כנסת. אני אגיע לבית כנסת, אני יודע, אני לא אלך להתפלל על היום. ספק אם אני אלמד, אבל לפחות אני אגיע עד לסף הבית כנסת. אז זהו אומר דוד המלך. אז אומר הזוהר הקדוש, לכן דוד נרמז בסוד העורב, בסוד המגורש, זה שתמיד רופאים אחר ומגרשים אותו מתוך הקדושה. אומר הזוהר הקדוש דבר נורא מאוד. זה כתוב במדרש שהוא לא ידוע המדרש הזה, מדרש מאוד נדיר, ולפני כמה שבועות בשמיים זימנו לי להראות את המדרש הזה. המדרש הזה נקרא מדרש פרקי משיח. יש שם דברים מופלאים מאוד, מה יהיה בזמן שיבוא משיח צדקנו. זה כבר אחרי המלחמות, מה... ואבא שכר. אז אחד הדברים שכתוב בפרקי המשיח על סעודת לוויתן. סעודת לוויתן, מה זה סעודת לוויתן? ובעזרת השם, ואנחנו כנראה זה, מן הסתם זה יהיה ממש בשבוע, בשבועיים הקרובים, הסעודה של לוויתן. זה כבר, יהיה כבר בירושלים, וכל ישראל יזכו לזה. סעודתו של לוויתן יזכו כל ישראל לשבת. וזה התגלו כל הסודות של כל הבריאה, של כל הנשמות. והסעודת לוויתן זה, זה התגלות כל סודות הבריאה. התגלו, לכן זה יהיה תענוג עצום, שכר גדול מאוד יהיה בסעודה הזאת. בסוף הסעודה, כתוב בפרקי משיח, צריך לברך ברכת המזון, הקדוש ברוך הוא הכיל אותנו מבשרו של לוויתן. לוויתן זה גימטרי המלכות, זה סוד המלכות, יש שם דברים גדולים מאוד בסעודה הזאת. אז אחר כך צריך לברך ברכת המזון, וברוב המדרת מלך צריך גם לברך. זה, יש מי שיברך ברכת המזון, ואחר כך יברך כוס של ברכה זה נקרא. כשמברכים על הגפן, אחרי ברכת המזון זה נקרא כוס של ברכה. ואז כתוב שם, יתחילו להתלבט. למי יש את הזכות לברך ברכת המזון ובכוס של ברכה? ואז מתחילים לעבור, צדיק צדיק. אברהם אמר, לא, אני לא יכול, ישמעאל יצא ממני. יצחק עשיו יצא ממני, יעקב נשא שתי נשים. כל אחד נפסד, עד שהגיעו לדוד המלך. ודוד המלך לוקח בשמחה את הכוס של הברכה ואומר, ולי נאה ולי יאה לברך בברכת המזון. אז דוד המלך
הוא זה שיברך ברכת המזון בסעודה של לוויתן, ויברך על כוס של ברכה. אז לכאורה, זה כתוב בפרקי המשיח. אומר הזוהר הקדוש, מדוע דוד המלך זוכה מכל הצדיקים שבכל הדורות לברך את ברכת המזון, בסעודה של זה. אומר הזוהר הקדוש דבר נפלא מאוד. מכיוון שדוד המלך כל ימי חייו היה מגורש מהקדושה, ואם הוא היה מגורש מהקדושה, אז מה הזכות הגדולה? אומר הזוהר הקדוש, כי דוד המלך לא התייאש משום גירוש. כמה שגירשו אותו, וכמה שמנעו אותו, וכמה שצמצמו אותו, וכל מה שהעבירו על אותו, אמרו לו, לא רוצים אותך, תלך, מהקדושה, תלך. לך תדור בעלי רשע, כביכול, לך לשם. יש לך יצר רע גדול, לך תעבור את העולם הזה עם היצר רע. דוד המלך אמר לו, אני חוזר לטבע. כל הזמן חוזר. מגרשים אותו והוא חוזר, אומר הזוהר הקדוש, ואין לקדוש ברוך הוא עבודה יותר גבוהה, ואין דבר שעושה יותר נחת רוח לבורא, ושעשועים עליונים, שאדם שמגרשים אותו מהקדושה, אומר לקדוש ברוך הוא, אתה יכול גם 100 שנה וגם 1,000 שנה לגרוש אותי, ואני כל הזמן אחזור אליך. ואין ייחודים ושעשועים יותר עליונים מהעבודה הזאת. ובזכות שדוד המלך הוא שורש של כל העבודה הזאת. לכן הוא זכה שמנו יצא משיח צדקנו, משיח בן דוד. בגלל הנקודה הזאת של העבודה הזאת. אז דוד המלך, מה הוא זכה לגלות בכל העבודה הזאת? הוא זכה לגלות בכל העבודה הזאת, הוא זכה לגלות שאין שום יוש בעולם כלל. זה הסוד, זה מה שהוא זכה לגלות. זרקו אותו, הכל, עבר את הכל. ואמר, ואני אמרתי בחופזי, בשעת הרדיפות, כל האדם כוזב, כולם כבר כוזבים, אפילו הנביא, שמואל אפילו כוזב, ככה זה הפירוש של הפסוק. ואפילו שעבר את כל זה, הדוד המלך, מכל הנפילות שלו, לא התייאש תמיד לחזור לקדוש ברוך הוא. זה נקרא, זה הסוד של העורב המגורש. זה הסברנו את הזוהר הקדוש. אבל הרי אמרנו שבספר דני הדין כתוב שזה קליפת אדום. אז מה הקשר? העורב פעם זה דוד ופעם זה אדום. מדוע זה רומז? מכיוון שדוד מברר, דוד ומשיח, הם מבררים את קליפת אדום. מהי קליפת אדום? מה כל העומק והעניין של קליפת אדום? העניין של קליפת אדום זה שהיום איך מתגלית, באיזה אופן באה לידי גילוי וביטוי קליפת אדום בעולמנו. קליפת אדום היום בעולמנו, בעיקר זה הנצרות. זה נקרא המוח והלב של הקליפה של אדום בהתגלות בעולם, זה בנצרות. אם נתבונן, מהי התומה של הנצרות? שחזל, לפי כמעט כל השיטות, פסקו שזה נקרא, יש איזה דין של עבודה זרה. מה זה קליפת אדום? לפי השם של הספר התמה שלהם, אנחנו יכולים לדעת את כל הסוד של קליפת אדום. איך הספר הזה נקרא שלהם? הספר הזה נקרא הברית החדשה. אם הם קוראים לזה הברית החדשה, סימן שגם היה ברית ישנה. אם לא היה ברית ישנה, לא קוראים לזה ברית חדשה. אם לא היה ברית ישנה, אז היה קוראים לזה ספר הברית. אבל מזה שהיה ברית ישנה, לכן הם קוראים לזה ברית חדשה. ובמילים האלה נעוץ כל כוחות התאומה של אדום, של קליפת אדום. כל הבירור של הגאולה האחרונה נמצא בתוך השם של הספר שלהם. מדוע? כי אנחנו נשאל אותם, אתם אומרים שהספר לכם ברית חדשה. אז יש גם ברית ישנה. נשאל אותם, מה זה הברית הישנה? מה הם יגידו לנו, מה זה הברית הישנה? אם יהודי ישאל קומר, מה זה הברית הישנה? אז הקומר יגיד, אתה שואל אותי, אתה יודע מה זה הברית הישנה. הברית הישנה, מתן תורה, הקדוש ברוך הוא נתן לכם את התורה. הקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל. וקראת איתכם ברית. נו, אז מה קרה? אז הוא קראת איתנו ברית. אז הוא אומר לנו, זה הברית הישנה. אז מה קרה? אם הוא קראת איתנו ברית, מה קרה? אז מה אומר? מה זה קליפת אדום? זה האפיפיור שיושב ברומי. מה הוא טוען? הוא אומר כך. אני אומר, עכשיו הוא מוסר איזה שיחה, הסבר לחסידים שלו, הקומר, האפיפיור הזה. ואז זה נראה רב דה קליפה. הוא אומר, תראו, הקדוש ברוך הוא באמת, לפי האמת, בחר בעם ישראל מכל העמים. הם צודקים, הוא באמת בחר בהם מכל העמים. נתן להם את התורה, נתן להם את משה רבנו, בנה להם בית מקדש, נתן להם נביאים ומלכים וצדיקים. ואחרי כל זה, מה קרה לבית המקדש הראשון? מה קרה? נחרב. הוא מסביר רב אפיפיור, אתם יודעים למה נחרב בית המקדש הראשון? כדי שהוא אומר, כדי שלא יעלילו עלינו עלילות, בוא נלך לראות מה כתוב בספרים שלהם, בגמרא מה כתוב. כתוב בגמרא שבעוונותינו נחרב בית המקדש הראשון. אחרי זה אומר האפיפיור, לא רק זה,
ונתן להם עוד צ'אנס, 70 שנה גלות, הוא אמר להם, בוא, אני אתן לכם עוד צ'אנס, בית המקדש השני. בנה להם בית המקדש, נתן להם תלמידי חכמים, צדיקים. נחרב גם בית המקדש השני, למה נחרב בית המקדש השני? אומר האפיפיור, לא אנחנו נקבע, בוא נשאל אותם. מה אנחנו אומרים, למה נחרב בית המקדש השני? האבונות שלנו גרמו לזה. ואז האפיפיור אומר, כמה צ'אנסים הקדוש ברוך הוא יכול לתת ליהודים. אתם לא רואים, הוא התאכזב מהיהודים. הוא כבר, זהו, הוא התאכזב, התייאש, ואמר, אני רואה שאיתם אי אפשר לעבוד, הלך וקראת איתנו ברית חדשה. זה כל הסוד של הברית החדשה. כל המהלך הזה, זה כל התומעה והקליפה של אדום. אנחנו, בוודאי, אנחנו בוודאי לא מאמינים, אף אחד מאיתנו מן הסתם בכלל לא מתעניין, ולא אכפת לו מהנצרות, ולא אכפת לו מאדום, ולא יודע מזה. אבל צריך לדעת, כשם שיש גילוי חיצוני בעולם של קליפת אדום, יש בחינה יותר רוחנית ויותר דקה. כמו שיש אפיפיור ברומי, יש רומי בתוכנו. יש, לכל אחד מאיתנו יש אפיפיור קטן שיושב בצד השמאלי של המוח. זה הנחש, יושב פה בצד השני של המוח. ומה האפיפיור הזה טוען? האפיפיור הזה אומר, האפיפיור שיושב בתוכנו, אומר, ודאי שהקדוש ברוך הוא לא מתייש מעם ישראל. מה שהאפיפיור ברומי מדבר זה שטויות, זה סתם דמיונות. הקדוש ברוך הוא לא מתייש מעם ישראל. אבל הקדוש ברוך הוא גם מבטיח, אני לא מתייש מעם ישראל. זה כלל, כלל בבריאה, אני לא מתייש מעם ישראל. אבל עכשיו, האפיפיור שבתוכנו הוא גם תלמיד חכם. אומר, אבל כתוב בגמרא שבכל כלל יש יוצא מן הכלל. ומכלל עם ישראל, הקדוש ברוך הוא לא הולך להתייאש. אבל יש יוצא מן הכלל, אתה יוצא מן הכלל. זה מה שאפיפיור אומר. אפיפיור אומר לכל אחד מאיתנו, באיזשהו שלב של החיים, אומר לכל אחד מאיתנו, ודאי שהנצרות זה שקר, זה סתם, הוא טיפש האפיפיור שם. הוא לא מבין בכלל את האמת, הוא לא מבין כלום. אותו נחש בלבושים שונים. אבל, ממך, תראה, בוא תסתכל, הרבה פעמים הוא תופס אותנו במצבים, הוא יודע גם איפה לטעון את הטענות, הוא בא והוא טוען לפנינו את הטענות. אבל תראה, אבל מיהודי כמוך, מה לעשות? זה, הוא הבטיח שמכלל לעם ישראל הוא לא מתייאש, אבל בכל כלל יש יוצא מן הכלל, אתה יוצא מן הכלל, ממך הוא התייאש. זה האפיפיור הקטן שבתוכנו. ובאמת, אמרנו את זה בלשון קצת בבדיחותה, אבל צריך לדעת, יש לו אין סוף, אין ספור טענות בתוכנו להראות לנו ולהוכיח לנו ולחזק את זה בתוכנו שאנחנו לא שווים ואף אחד לא אוהב אותנו והקדוש ברוך הוא לא אוהב אותנו וכבר. ואם אולי באופן כללי יש לו אהבה כללית לעם ישראל אחרי מעשים כאלה, לא יודע, אולי עוד מיליון שנה הוא יזכר באחד כמוך. כל כך הכעסת אותו. ואז כל זה בשביל מה? כי היצר הרע, האפיפיור הזה שיושב בתוכנו, להביא אותנו לבחינה של דכדוך נפשי, להביא אותנו למרירות, להביא אותנו לעצבות. כי אין דבר יותר אהוב לפני הסמך מהם כמו יהודי עצוב. יהודי עצוב זה האהבה הגדולה של היצר הרע. כנגד זה, היושב הצדיק האמת. זה עץ הדעת טוב ורע. זה החלק הרע שבעץ הדעת. כנגד זה יושב הצדיק האמת. וצריך לדעת, זה אומר הלשם, באותו מאמר שאמרנו קודם, אומר הלשם דבר נורא מאוד. אומר הלשם דבר נורא מאוד. שהקדוש ברוך הוא בחר בצדיקים גדולים במשך הדורות, להוריד אותם למחשכים, למקומות מאוד קשים, מאוד מאוד לא טובים, ולפעמים הם היו מקומות של סיטרה אחרא מאוד גדולה, וכל זה כדי לבחון את הנקודה הזאת שהם לא נשברים בתוכם והם לא עוזבים את הקדוש ברוך הוא גם במעמקי החושך האלה. וזה בירור, זה בירור עץ הדעת טוב ורע. שהצדיק האמת בירר את הנקודה הזאת שהקדוש ברוך הוא לא עוזב יהודי בשום מצב שבעולם. אין כזה דבר, זה אנחנו תמיד צריכים לזכור את הנקודה הזאת. הקדוש ברוך הוא לא עוזב את האדם בשום מצב שבעולם. וזה, קליפת אדום זה קליפת הייאוש, ודוד המלך, קדושת דוד המלך ומשיח ורבנו, זה הנקודה של אין שום ייאוש בעולם כלל, ולקום בשמחה ובהתחזקות ובהתעודדות מכל מציאות, וזה שורש בירור עץ הדעת טוב ורע. בנקודה הזאת, זה הבירור של עץ הדעת טוב ורע. לכן העורב מצד אחד רומז על דוד המלך, מצד שני על קליפת אדום, ובאמת העורב זה קליפת אדום. למה הוא נרמז בדוד? כי דוד מברר אותו ומתקן אותו. כי הסוד של תיקון, קליפת אדום, שזה קליפת הכבדות הלב, העצבות והייאוש, זה הסוד של משיח צדקנו. אבל הצדיק,
זה בירור עץ הדעת טוב ורע. לכן הבירור של עץ הדעת טוב ורע זה בלימוד התורה בכלל, ובפרט בלימוד התורה של הצדיק. אבל הצדיק עצמו, וזה צדיקים יחידים, זה עלה שהוא כותב, צדיקים יחידים בדורות, זכו, למה זכו? לרדת להיכל השביעי, לנוג בדתאום הרבה, לא מרצונם, הוא מדגיש את זה, אלא הקדוש ברוך הוא כפה עליהם והכריח אותם, לרדת אל המקום הזה, להיכל השביעי, שזה יקרא נוג בדתאום הרבה, והם עמדו בתוך המקום הזה, והם זכו לברר את זה בשלמות. מה זה נקרא לברר בשלמות את המקום הזה? הם אמרו לקדוש ברוך הוא, אבא, המקום הזה שקר גמור. כל מה שיש פה, הוא רוצה לפתות אותי, הוא רוצה להגיד לי שיש לו תענוגים, ולך אני אומר, הוא שקרן גמור, אין פה כלום. רק אתה האמת. לעמוד במקום הזה ולא להתבלבל, זה מאוד מאוד קשה. זה דבר מאוד קשה. לכן אומר עלי שהם צדיקים יחידים בדורות. יחידים בדורות. זה יכול לברר את המקום הזה. על זה, על פי דברי רבנו הארי ורבנו, אומר רבי נתן בלקוטי הלכות דבר נורא. וזה אחד מהדברים העמוקים של הדור שלנו. כי הדור שלנו צריך לברר את כל השלוש מדרגות האלה. צדיק האמת זכה לרדת להיכל של הנוג בדתאום הרבה ולעמוד את זה ולא לקבל שום תענוג מהמקום הזה והפוך, למאוס במקום הזה. מי זה הצדיקים האלה? פרשת השבוע, אברהם אבינו וירד אברהם מצרימה, אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא הוריד אותו למצרים לנוג בדתאום הרבה, להיכל השביעי. אחר כך זה היה אצל יצחק, אצל יעקב, אצל יוסף. וכל הצדיקים הגדולים לא יכלו להגיע למדרגתם, אלא על ידי שירדו לכל ההיכלות האלה ועמדו בזה, וברורו את זה. הצדיק שירד למקומות האלה וברר את זה בשלמות, מאס במקום הזה, זכה לתקן את כל מדרגות חטא אדם הראשון. זכה לתקן גם את המדרגה הראשונה של סוד ההתבוננות, שלפני בכלל שהנחש נכנס לגן עדן. גם היו צדיקים, אומר הלשם שגם את זה הם זכו לברר, הצדיקים שזכו לברר, הם נקראים סוד צדיק האמת. הם באמת יכולים לעזור לנשמות ישראל לברר את האמת ולהגיע לתיקון שלהם. על זה, על פי דברי רבנו הארי, אומר רבי נתן, רבי צדוק גם כותב את זה, דבר נורא מאוד. יש נשמות של הצדיקי האמת שזכו לברר את כל השלוש מעלות האלה, שהקדוש ברוך הוא הוריד אותם להיכל הזה, עמדו בניסיונות ותיקנו את זה. אבל יש עוד דרך של תיקון. אומר, מהי הדרך של התיקון? אומר, הדרך של התיקון זה שהקדוש ברוך הוא כן כופה על האדם. כופה על האדם כן לרדת לשם ולרדת לשם ולא לעמוד בניסיונות. כן לרדת לתאוות שלנו, שלנו בדתאום הרבה. והקדוש ברוך הוא מוריד באונס את הנשמות שהוא מוריד אותם באונס למקום הזה. והם יורדים לשם. כשהם יורדים לשם, צריך לדעת מה זה האונס? מה זה האונס לרדת למקום הזה? האונס הוא שאדם לא יורה, לא יודע שהוא הולך לנוג בדתאום הרבה. הוא בכלל לא יודע עכשיו. הפוך, מה הוא חושב? הוא חושב שעכשיו הוא עושה טיול. הרי ברגע שהוא נולד, הוא נולד במקום כזה שבגיל 3 אמרו לו, תראה, עכשיו אתה עוד קטן, אנחנו רק נספר לך. יש מסיבות, בנפל יש מסיבות טבע. יש שם את, את הסמים הכי טובים בעולם, את המוזיקה הכי טובה בעולם, את התאוות הכי טובות בעולם, אתה לא מבין. אבל הם יודעים, הם יודעים שטוב להגיד דברי תורה לתינוק עוד לפני שהוא רביל. זה לא מה זה עשה אלוקים. כבר משמיעים לו. משמיעים לו כבר בגיל 3, מסיבות טבע, בנפל, מתחיל להבין שיש מסיבות כאלה בעולם. בגיל 7 מתחילים להראות לו תמונות מהמסיבות. בגיל 21 הוא כבר נוסע. למה הוא נוסע? הוא נוסע לקיים את תכלית כל בריאת העולם. ככה לימדו אותו מגיל 3. מסבירים לו, תכלית בריאת העולם זה לרדת לתאוות. זה ההסתרה, זה הדרך של האונס שמורידים את האדם למקום הזה. אז אומר רבי נתן שיש נשמות שיורדים למקום הזה, וזה ודאי שהנשמות של הדור שלנו, ויש שלב שהקדוש ברוך הוא מעורר את הנשמות, בהתעוררות מלמעלה. האדם שהולך למסיבות טבע ולטיולי טבע, טבע זה שם אלוקים, זה בירורי שם אלוקים, ומסיבות זה מסובב, זה סוד המקיפים של שמות אלוקים, זה הכל סודות המסיבות טבע. אז כשאדם יורד לשם, הוא לא יכול להתעורר מעצמו. אין שום אפשרות שהוא יתעורר מעצמו. אלא הקדוש ברוך הוא מאיר אותו, ואז הוא מתחיל להאיר אותו, מתחיל לגאול אותו, מתחיל להוציא אותו ולהעלות אותו מהמקומות האלה. ואז כשאדם יוצא מהמקומות האלה, מה העיקר? הבירור והתיקון של האדם שירד למקומות האלה ועלה משם, עיקר הבירור והתיקון שאדם יגיד כל המקומות האלה זה אפס אפסים, זה כלום, זה אבל, זה הכל שטויות, זה הכל היצר רג קיבל איזה
זה נברר לעתיד לבוא, אם הוא קיבל או גנב איזה כמה ניצוצות של תענוג, לקח את הניצוצות של התענוג האלה, עשה מזה אין ספור דמיונות, מכל הזמן הזה, מפתה אותנו, מבלבל אותנו, כאילו מה יש לו, מי יודע מה יש לו להציע לנו, ואנחנו שירדנו למקומות האלה, באים בעדות, אז זה אפס אפסים. אז כשאדם זוכה להגיד את זה, כשאדם זוכה לברר את זה, ובאמת למאוס בזה, מתוך שהוא ירד ועלה משם, ומי שירד לשם גם יכול להיות עד על זה. הוא עד, אני מעיד, שאין במקומות האלה שום דבר, זה הכל שקר, זה הכל דמיון. יש לו איזה ניצוץ תענוג שהוא גם כן גזל את זה מהקדושה, זה בכלל לא שלו, כי כל תענוג זה בא רק מצד הקדושה, אבל הוא ילביש את זה באין ספור דמיונות, את הניצוץ הקדושה הזה, ואני מעיד שזה אפס אפסים וזה הבל הבלים. ובזה שאדם אומר את הנקודה הזאת, הוא מתקן את כל, השלוש בחינות של אדם הראשון. עד נקודת ההתבוננות. כי ברגע שאדם טעם, חווה, מעץ הדעת ומהבחינה השנייה והשלישית, והוא אומר, הוא באמת הכל שקר, אז מה הוא מתקן גם? גם את אותה נקודה דקה, שאדם הראשון התבונן, בנוג בדתום הרבה, והיה לו איזה בלבול במקום הזה. ועכשיו אדם בא ואומר, הייתי שם, ואני אומר לך, אין שם שום דבר, הכל שקר. האדם זוכר לא לתקן רק את הנקודה השנייה והשלישית, גם יכול לתקן עכשיו עד השורש, עד הנקודה הראשונה. אבל כל הדרך הזאת, אנחנו בכוחנו לא יכולים לעשות את כל זה, כי זה עדיין יש בזה בלבולים מאוד גדולים, וניסיונות מאוד גדולים, וזה הצדיק שזכה לתקן את כל הבירורים האלה, ועבר את כל הדברים האלה, וברר את זה בשלמות, ברגע שאנחנו זוכים להתקשר איתו ולהתחבר איתו, אנחנו זוכים לברר את כל זה. לכן זה הסוד של הרי אני מקשר את עצמי. כשאנחנו מקשרים את עצמנו עם הצדיק, משתדלים ללכת בדרך של העצות, אז אנחנו יכולים לברר את כל השלוש נקודות של אדם הראשון. לכן עד רבה, דווקא בסוד העקביים, שהעקביים זה נקרא עומק התאוות, שכמו שיש את זה בדור הזה, דווקא בעומק התאוות אפשר להגיע לתיקון עד השורש של חטא אדם הראשון. איך? באיזה אופן? שאדם יכיר בנפשו שכל התאוות, כל הפיתויים של היצר הרע, זה הכל, שקר, שקר, שקר שרק מוביל את האדם למוות, בכלל לא לחיים. אפשר לראות, אדם הולך אחרי איזושהי תאווה, כל התאוות אפשר לראות שבסופו של דבר מביאים את האדם למיטה, להתפרקות, לחורבן, לא מביאים אותו לשום דבר. ניקח דוגמה שסיפר לי איזה ידיד שלי, שמתעסק קצת עם זה, אז מתעסק בטיפול בדבר הזה, הוא פסיכולוג ומתעסק בזה. אינטרנט, ברוך השם, יש אנשים אומרים איזה יופי, מטיילים, חלונות, היכלות, אפשר לעשות טיולים, מה רע בזה? לכאורה, אדם אומר, מה רע? מדי פעם בפעם. רואים אנשים שמתמכרים לאינטרנט, היום הבעיה, זה אמר לי, שהבעיה הכי קשה של התמכרות זה לאינטרנט. אדם קצת מטייל בחלון הזה, בחלון הזה, בהיכל הזה, בהיכל הזה, ואחרי כמה חודשים כבר הוא, לא מחשב, הוא כבר לא מסתכל במחשב, הוא כבר מסתכל במחשב. הוא כבר מחובר עם כוחות של כישוף. הוא לא יכול לקום, יש אנשים. קמים בשש בבוקר הם קמים, מוקדם, אומרים מודה אני לפניך שהבאת את המחשב לעולם, ועד 2:30 בלילה, חוץ מאשר לקום כמה פעמים במשך היום לשירותים ולהביא את האוכל. לא, בדרך כלל גם יש להם איזה מסלול שהאוכל מגיע לשם. אסור לבטל דקה באינטרנט. זה, אם יקרים אחד כזה, צריך להיות איזה יום אחד איתו כדי לקבל כוח, לראות מה אפשר לעשות בלימוד התורה. שנזכה ללמוד תורה כמו שהם זוכרים, שהם נמצאים בתוך האינטרנט. אז כל זה, כל התאוות האלה, זה הכל חורבן. כל התאוות זה חורבן. זה חורבן האדם. שאדם מכיר את זה, שאדם מזהה את זה בתוכו, זה בדיוק הסיבה שהוא ירד לתוך זה. אתה תרד, ככה הקדוש ברוך הוא אמר לדור שלנו, אתם תרדו למקום הזה, ואתם תעידו לי שאין שום דבר בנוגבה דתאום הרבה. ואז על ידי זה מתקנים את חטא אדם הראשון, עד ההתבוננות. שבהתבוננות הוא לרגע אחד טעה, טעות דקה מאוד, שהוא חשב יש שם משהו, אז הקדוש ברוך הוא אמר, אתה אומר שיש שם משהו, אבל הצאצאים שלך יעידו שטעית בזה. יגידו אבא שלנו טעה בזה, אדם הראשון טעה בזה. אבל אנחנו צריכים אומרים, מדגישים, אדם הראשון כיוון לשם שמי בכל הדברים האלה. לא, לא, לכן, שבוע שעבר הזכרנו את זה, כמדומני שהזכרנו את זה, שיש פירוש של חטא אדם הראשון של הרבי מקומרנה, בספר שנקרא זוהר חי. אז גם הרבי מקומרנה ממליץ על אדם הראשון שהוא כיוון לשם שמיים בכל הבירורים האלה, לא רצה לעשות נגד רצון השם,
הוא אומר, ואם אתם תמיעים עליי, שאני ממליץ טוב על אדם הראשון, אז הוא אומר ככה, הוא אומר בלשון הזאת, הוא אומר, מובטח אני שברגע שיצא מן העולם, יבוא אל האדם הראשון וינשק אותי על המצח ויגיד לי תודה שלימדתי עליו זכות. אז אנחנו מלמדים זכות על האדם הראשון. אנחנו רוצים שנזכה שהוא יצא לנו נשיקה על המצח. עכשיו, רק לסיום, כל אחד כמה שיוכל לעזור ולחזק את העניין של ההפצה, צריך לדעת, זה עניין גדול מאוד. עניין גדול מאוד. מדוע? מכיוון, נסביר פה קצת נקודה עמוקה בדבר הזה. זה מלחמה רוחנית. והמלחמה הרוחנית היום היא הרבה, היצר הרע עובד הרבה מאוד בדמיונות. הכוח המדמה הוא משווק את עצמו באתרים, בתקשורת, בכל מיני בחינות. תשימו לב כמה הוא עובד על שיווק. הכוח שלו זה לשווק את עצמו. אפילו השין דלדים האלה שם במדינה האסלאמית, כן? מה הם עושים? הם בסך הכל זה בסך הכל מי הם, שואלים מי זה, מאיפה בא צמח הדבר הזה? האזור הזה יש בו, כבר הרב פתאיה כותב שבאזור הזה יש הרבה שין דלדים, מזיקים ושין דלדים. אז כמה פשוט לקחו איזה לבוש של בני אדם והתלבשו בלבוש של בן אדם. אבל תשימו לב את העיקרון שלהם, מה הם עושים, איך הם עובדים? על שיווק. הם משווקים את עצמם. בעצם זה כלום. הם סתם איזה חבורה של רוצחים מתואבים ביותר. שפשוט עושים איזה איזשהו עניין, עושים מכלום עניין. כנגד זה, אנחנו צריכים לשווק ולהפיץ ולפרסם את שם הצדיק בעולם. צריך לדעת, לכן, זה לעומת זה. כל הבירור, השנה הזאת זה ילך והתעצם מאוד. כל הבירור זה רק בדעת. זה מה קורה בתוכנו. והתורה של רבנו והעצות של רבנו, ברוך השם, אנחנו רואים שזה ישועה וגאולה. לכן כל אחד שיכול לעזור בזה, שיקר ויפיץ, וצריך לדעת, זה ממש המלחמה. ההפצה זה ממש המלחמה היום. כי כל מה שעשית רעך עושה, זה רק היא משווקת את עצמה. בצבעים, בצלילים, בתקשורת, ועושים רעש גדול, ובאמת אין להם שום דבר, זה הכל אבלי אבלים. אבל השיווק הזה, הוא גורם לאיזושהי תורות של דמיונות בתוך האדם. זה כל הכוח שלהם, פה האחיזה שלהם. כנגד זה, אנחנו צריכים לעשות הפצה של הצדיק. וזה בעזרת השם נשבור את הכוח של עשית האחר, הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים חסדים.